אנחנו רוצים לפתוח בכמה נשים יפות. קשה טיפה לדמיין היום איך נראה פעם יום של צילומי אופנה. היום הכל דיגיטלי, מנוהל, מטופל, המחשב מראה הכל בזמן אמת, וגם מתקנים תוך כדי צילום כל פגם. לחשוב על צלם ודוגמנית בסטודיו שמצלמים על פילם, ונורא מקווים שבחדר החושך בסוף העסק יצא יפה בנגטיב, זה נשמע מאוד כמו המאה שעברה, ואכן זה ככה, מול האשת שהיה צלם האופנה הבולט בשטח במאה שעברה, מצחיק להגיד את זה, מציג עכשיו תערוכה עם העבודות הקלאסיות שלו, עבודות שכולן דיוות, ענבל סלבי הייתה שם, כשהן באו לפגוש את העבר שלהן תלוי על הקיר. לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ. כל מי שאישה הייתה משהו בשנות ה-70 וה-80 עברה מול ההדשה של הצלם מול האשת, רונית יודקביץ', חלי גולדנברג, תמי בן עמי המנוחה, קרן דנסקי, אפילו אמא של בר רפאלי ציפי לוין, וגם ברונטית אחת יפה בת 16. נראה מאוד יפה לך החום, זה לא מתגעגעת אלינו? לא, ממש לא, אני בלונדינית. הגוף שלי לא הרבה השתנה, אני כמעט באותו משקל, אולי 5 קילו, 6 קילו יותר, שזה טבעי, אני בכל זאת ב-57, אצלי שום דבר לא נפל, הכל בסדר. אצלי אין שום פלסטיקה, לא בגוף, לא ניתוחים, לא פלסטיקה, לא כלום, אצלי, ברוך השם, הכל במקום. כל התמונות כאן נטולות פוטושופ, הדוגמניות אז ברוב המקרים התאפרו לבד מסביב, לא עבדו תאורנים, עוזרי צלם, בטח שלא סוכנים אישיים לחוצים. חני פרי, היום כמעט 60, התמונה הזאת צולמה לפני 43 שנים. פעם דוגמנות הייתה מקצוע, היום זה פליטי ריאליטי. זה מעצבן? מאוד. עולם הפוטושופ הופך היום את חיי הדוגמנית והצלם לקלים הרבה יותר. היום זה אחרת, היום הדוגמנית פחות שומרת על עצמה, משום שיודעת שאחר כך מה שלא בסדר יתקנו לה. הוא היה צריך להיות מושלם ברקע, תאורה, הכל, כי לא הייתה אפשרות לתקן. אם למשל הלכתי שם וקמתי בבוקר עם פיצון, זה היה חורבן בית שלישי. התמונות היפות נותרו חדות, אבל הזיכרונות טיפה מתשתשים. קרן דונסקי ומול האשת לא מצליחים להגיע להסכמה לגבי יום אחד, אי שם ב-70s, כשהוא הגיע לאסוף אותה עם האוטו לצילומים בים המלח. הגיתי לה למטה, יורדת למדרגות, איזה מפלצת, סליחה. מה זה, אחת שאמרתי לעצמי, מה קרה פה? אני בא אליי לאוטו, היא אומרת לי, אני אומר לה, בואי, יש פה טעות, אני חושב. אל תדאג. נכנסת לאוטו, עד שנגיע להם המלח, יהיה לך בחורה אחרת, חדשה לגמרי על ידך. בקיצור, הגענו להם המלח. אני חושבת שמתבלבל עם מישהי אחרת, אבל לא חושב. הגענו להם המלח, יצא החוצה. זה כבר, את יודעת, בגיל מסוים, אז כלום. הנה, יצא החוצה, חדשה. מה זה יפה? אני חייבת פה לחלוק על מה שהוא אומר, הוא כנראה קצת התבלבל. אני הייתי אחת הילדות הכי יפות, היא הילדה שאימא שלי לא יכלה לעבור איתי ברחוב. היום אולי הרבה אמהות חולמות שהבת תהיה דוגמנית, אבל פעם זה לא היה ככה. חלי גולדנברג מגיעה לתערוכה עם אמא שלה. נכון, הבת הייתה דוגמנית מובילה, כוכבת הסרט הלהקה, אבל אז זה לא גרם לאמא להגיד כן לחלומות התהילה של חלי. למה אמרת בעצם לא? כי רציתי שתלמד משהו אחר. מה רצית? שתלמדי. ילדה טובה, מבית פולנית טוב, צריכה לגמור בית ספר. ולא להתפסד בה. הדבר הזה שזה לא זונה, אבל המרחק לא ממש גדול. אין דבש בלי עוקץ, כל הנשים האלה שמול האשת הנציח במשך שנים נותרו יפות, אבל העבר המושלם שלהן קצת רודף אותן. מה, אתה מתחיל מזום עליה וזום החוץ על היום? וואו. מה, קשה לך ככה לראות? אוי, לא. אז למה אמרת שאת ככה... כי הבנליות הורגת. למה שמה? שמעמידים בחורה 30 שנה אחרי ושואלים אותה, אז איך את מרגישה מול תמונות שלך מפעם? נו, ואיך את מרגישה עם התמונות שלך מפעם? כמו שאני מרגישה מול התמונות שלי מהגן, הכל בסדר. יש קמטוטים, יש צלוליטיס, יש קמטים, למה קמטוטים? קמטים? מקבלים את זה ככה באהבה? את יודעת מה זה דיזול? מקבלים את זה בדיזול, מקבלים את זה לאט לאט, ואז מגיעה הנקודה שזו התמונה החדשה והכל בסדר. לא, חלי לא צריכה לדאוג, וקרן דנסקי לא הייתה מחשפה, אין מצב חברים, אפילו לא לאותו בוקר אחד נפלה פה טעות, זו עמדת המערכת, התערוכה הזאת מוצגת בגלרת המשכן, בית מירוב, בחולון.